נראה אה, כמה נקודות היום. בעזרת <laughs> השם, יש נושא, עניין שרבנו מרבה מאוד לדבר עליו, ויש שיחה בליקוטים מורן, בסוף הליקוטים מורן, שרבנו אומר שלמעשה בשביל זה הוא בא לעולם. וזה רבנו אומר בשביל התפילה. לעורר את עניין התפילה בעם ישראל. תודה רבה. לעורר את העניין התפילה בעם ישראל. ובאמת הגמרא במסכת ברכות ידוע אומרת אלו דברים שעומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם ושואלים מה, מה זה דברים שעומדים ברומו של עולם מזלזלים אנשים מזלזלים בהם? תודה רבה <laughs> המסבירים המפרשים רשי ועוד הראשונים מביאים שזה העניין של התפילה ומובא גם שהגמרא אמרה בני אדם מזלזלים בהם היא לא התכוונה להגיד על אנשים שלא אכפת להם שום דבר מ... מיראת שמיים ותורה, כי הם לא מזלזלים דווקא בתפילה, הם מזלזלים בהרבה דברים, אלא דווקא אנשים שיש להם מיראת שמיים ולומדים, ויש יצרה מיוחד על העניין של התפילה שגורם לזלזול, והבן אומר שעיקר עיקר מה שהוא בא לעולם לעורר אותנו זה את העניין הזה, זה עניין של התפילה. יש, ידוע שיש מחלוקת בין הרמב״ם ובין הרמב״ן, האם תפילה זה מצווה מדאורייתא או מצווה מדרבנן. אז יש למעשה שתי שיטות, יש אומרים שהתפילה זה מדאורייתא ויש אומרים שתפילה זה מדי רבנן. לפי הרמב״ם, הרמב״ם אומר שהתפילות המסודרות הן מדי רבנן, אבל יש תפילה שהיא מדאורייתא, מה זה התפילה מדאורייתא? התבודדות. הרמב״ם אומר במפורש, מה שאדם מדבר מליבו עם הקדוש ברוך הוא, זה הוא מקיים בזה מצווה מדאורייתא בדבר הזה. רבנו בא בעצם להגיד שיש שיטה שלישית. לא העניין של דאורייתא דרבנן, לרבנו יש שיטה שלישית בזה. רבנו אומר ש, שה, שהתפילה זה המקל להליכה של האדם היהודי. זו השיטה השלישית. ברור שהדבר שרבנו רצה להעיר בנו את הנקודה הזאת, שלמעשה כל כך הרבה דברים עוברים על עם ישראל בכלליות ובפרטיות, לפני שבא משיח צדקנו, אנחנו רואים אין ספור מלחמות ובירורים ותיקונים. ורבי נתן כותב שהיסוד הכי גדול שרבנו גילה לנו זה שאי אפשר לעבור את הניסיונות, את הקשיים, את כל הבלבולי דעת העצומים והנוראים שקורים בדור שלנו, נוכל לעבור את זה כמה שיאיר בתוכנו העניין של התפילה והדיבורים הקדוש ברוך הוא. ככל שזה מאיר יותר באדם, ככה האדם יכול לעבור בשלום את כל הסערות, כל התהפוכות. מדוע? כי אחד הדברים המאוד מאוד קשים בדור שלנו זה בלבול דעת גדול מאוד. Alors, לפעמים יש ימים, שעות אולי עכשיו, או לפעמים גם ימים, שאדם יודע מה הדרך, מה האמת, ופתאום אדם קם בבוקר והכל מבולבל אצלו, הוא כבר לא יודע כלום. לא, שאלו אותו אפילו לא איפה צד ימין ואיפה צד שמאל הוא כבר לא יודע. באוב, זה, זה חלק ממהות הבירור והניסיון שאנחנו עוברים זה בלבולי דעת מאוד מאוד גדולים. אומר רבי נתן, כמה פעמים אדם צריך לעבור את זה? בכלל ובפרט בדורות שלנו. אז בליקודי הלכות, הלכות עונה הלכה ג', רבי נתן כותב אלפים ורבבות של עליות וירידות ובלבולי דעת בלי שיעור עובר עלינו. אם כך, איך אפשר להחזיק מעמד בכל זה? אז אומר, אומר שם רבי נתן שזה היסוד, ככל שזה מושב ללב, ככל שזה מופנם אצלנו, יותר הנקודה של, ה של הכוח של התפילה ואם אנחנו זוכים ללכת עם הדרך, עם הדרך הזאת, מה שעובר עלינו, עובר מה שעובר, בלבולים וניסיונות וקשיים, עולים יורדים, אבל לא משנה איפה אני נמצא, בכל מקום שאני נמצא, שאדם זוכה להפנים בתוכו, אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז אומר רבי נתן, על ידי זה אדם יעבור בשלום את כל תפוחות העולם. כי זה עצמו, זה עצמו, ותמיד אני זוכר מאז שהתקרבתי לברסלב, תמיד היו אומרים, מהי הישועה של האדם? מה, מה, מה הישועה של האדם? הישועה זה עצם העובדה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה עצמו הישועה של האדם שהוא מדבר, שהאדם זוכה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. חלק מהעניין, חלק מהסיבה היא שיש בעצם יסוד. עוד מעט קצת נראה כמה נקודות בעניין של התפילה שכל פעם צריך לחזק את זה ולעורר את זה. אבל חלק מהניסיון זה שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה מובא הרבה בספרים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך של "וארץ הייתה תוהו ובואו וחושך על פני תהום". פירוש הדבר זה שאנחנו עוברים את כל הבלבולי דעת, זה לא קשור אלינו באמת, זה לא אנחנו קבענו את זה, או שאנחנו עשינו את הדבר הזה, זה למעשה חוק בבריאה, לכן זה הפסוק השני, הפסוק השני של התורה, "וארץ הייתה תוהו ובואו וחושך על פני תהום". אם כך, כי התורה היא נצחית, והתורה מגלה לנו למעשה את כל הדורות בכלליות ובפרטיות. אז אם התורה מגלה לנו שכל הדורות צריכים לק... להתקיים אצל כל אחד ואחד, "והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום", אז מה נעשה? מה העצה כנגד זה? מיד כתוב, מיד כתוב, "ורוח אלוהים מרחפת על פני המים". תדע לך, בכל התוהו ובוהו שאתה עובר, יש רוח אלוהים מרחפת על פני המים. ברגע שאדם זוכה להתקשר עם זה, מיד אנחנו עוברים לפסוק השלישי. מה זה הפסוק השלישי? ויאמר אלוהים, אי אור ואי אור. מיד זה מאיר לאדם. אז כל המעברים שלנו זה בין "והארץ הייתה תוהו ובוהו", "חושך על פני תהום" מיד מפה לא ליפול בדעתנו, זה כי היצר הרע בא ומבלבל את האדם, מכביד על ליבנו, שלא, שלא נתעורר, או שיותר גרוע, הוא בא ואומר לבן אדם, תראה, אתה, אתה יודע שכבר אף אחד לא רוצה אותך, ובשמיים כבר לא רוצים אותך, אתה, אבל מה זאת אומרת, אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח ולא יידח ממנו נידח וזה כלל גדול בתורה ולא דחמנו נידח, אז מה היצר העונה על זה? אם אנחנו מנסים מתח... להתחזק. לא, הקדוש ברוך הוא לא דוחה אף אחד. אז מה, מה אומר היצר הרע? ואת, צריך לזכור, בהנחה שהיה הרוא מכל חיית השדה. יש לו, יש לו אה, כללים וחוקים. הוא אומר, נכון, זה כלל גדול מאוד בתורה שהקדוש ברוך הוא לא דוחה אף אחד. אבל תזכור גם, הוא אומר לנו, תזכור שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. ואתה יוצא מן הכלל. אז אתה יוצא מן הכלל, והוא יודע להחליש אותנו הוא יודע להחליש, להחליש אותנו מאוד. ככל שאנחנו מבינים, ככל שאנחנו משיבים את זה ללב, שברגע שאנחנו זוכים, לא משנה מאיזה מצב, לא משנה מאיזה מקום. ברגע שאנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, והתחברות זה הכוונה לדבר איתו. ברגע שאנחנו זוכים לקיים את זה, זה עצמו הישועה שאנחנו זוכים להתחבר. מה שיהיה אחר כך זה כבר תוספות, זה כבר נקרא בונוסים. אבל עצם העובדה שאדם זוכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בדיבור זה עצמו הישועה. אז הדרך היא למעשה, מה שאנחנו יורדים למציאות העולם הזה, אם זה תאוות, אם זה בלבולי דעת, הסתרת פנים, זה למעשה סדר בהנהגת העולם. והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נרד, נרד למקומות האלה, נברר אותם ונעלה מהם. וזה מה שכתוב בתורה בפרשת השבוע, עומר התנופה. מה זה עומר התנופה? עומר זה, זה היה כידוע מנחה, מנחה שהיו מביאים בזמן בית המקדש ביום הראשון של חול המועד של פסח ואז היו מתחילים לספור את ספירת העומר, מהיום הזה סופרים את ספירת העומר. ידוע שהתורה אומרת שהעומר צריך להיות משעורים, שעורים זה מאכל בהמה אז כל העניין של העומר של מצוות ספירת העומר של קורבן העומר והספירה זה למעשה קשור לעניין של קורבן שעורים שזה מאכל בהמה התורה קוראת לזה בפרשה שלנו של שבת הקרובה בפרשת אמור התורה קוראת לזה עומר התנופה מה זה עומר התנופה? צריך להניף את זה הכהנים בבית המקדש היו לוקחים את המנחה הזאת ומרימים אותה למעלה בשביל מה צריך להרים את זה? להניף את זה כלפי מעלה? כי זה למעשה כל העבודה שלנו בעולם הזה. כל העבודה שלנו בעולם הזה זה את המאכל בהמה, זה, זה נקרא הנפש הבהמית לעלות אותה למעלה. לעלות אותה, לעלות אותה. אבל מה באמת אנחנו רוצים? בפנימיות שלנו, לנו יש איזו טענה כנגד זה. מדוע? כי יהודי לא רוצה לרדת לבירורים האלה. מה אנחנו רוצים? מה, בעצם, מה, מה, אנחנו, מה אנחנו באמת רוצים? אנחנו רוצים להיות מלאכים, אנחנו לא רוצים להיות בני אדם. אנחנו רוצים שלא יהיה לנו יצירה, שלא יהיה לנו קשר עם, עם העולם הזה, אנחנו רוצים לעלות מעלה מעלה. אבל צריך לדעת שאדרבה, זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. שאם אדם, יש דוגמה, יש, מצ... יש תאווה מתאוות העולם הזה, תאוות אכילה. מאוד קל להיפטר מתאוות אכילה. אם שלושה ימים אדם לא יאכל, אני מבטיח לכם, ביום הרביעי הוא כבר לא יוצא לאכול, הוא כבר לא חושב על אוכל. מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא עושה כך שביום הראשון אנחנו כבר נהיה רעבים אחרי כמה שעות. ואנחנו חייבים ללכת לאכול זאת אומרת שבעצם מציאות העולם מכריחה אותנו לרדת לבירור הנפש הבהמית צריך לדעת, צריך לדעת, קצת עוד מעט נדבר איך עושים את הבירור הזה אבל אנחנו רוצים לדלג על זה אנחנו היינו רוצים לדלג על כל המציאות הזאת וישר להיות מלאכים הטעות הזאת באמת זה טעות שבאה מצד ממקום טוב זה נכון שזה בא ממקום טוב זה בא מצד הנשמה האלוקית שבאדם כי האדם רוצה ישר לעוף למעלה, הוא רוצה ישר להתבטל לקדוש ברוך הוא. אבל, אבל צריך לדעת באמת התכלית שנגיע לזה. אבל צריך חייבים לעבור דרך הבירורים של עולם העשייה, של, של הנפש הבהמית, ואחרי אנחנו צריכים לאכול ולהקים בית וכן הלאה, לעבור את כל הבחינות הזה. אבל כל זה באיזה אופן? עומר התנופה, להניף את זה למעלה. להעלות את, את זה לאמונה אל הקדושה ולתורה לא, איך עושים את זה נראה את זה בהמשך אבל היסוד הוא זה היסוד בפרשת השבוע שראינו בשבת האחרונה זה פרשת אחרי מות שני בני אהרון שם מובא חז"ל שואלים חז"ל שואלים שאלה מה הסיבה שבעצם אהרון בני אהרון נדב ואביהו הם, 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 הם רואים שהם עשו טעות כי קשה, אי אפשר לקרוא למה שהם עשו חטא, כי זה לא היה חטא, זו הייתה טעות, הם עשו טעות והקפידו עליהם בשמיים כל כך, שהם מתו על הטעות הזאת, וימותו לפני השם בקרובתם, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הקפיד עליהם הקפדה גדולה מאוד. דבר ראשון צריך לדעת מי, זה היו, מי היו נדב ואביהו. כתוב בזוהר הקדוש שהם היו מהצדיקים הקדושים ביותר שהיו מבריאת העולם ועד משיח צדקנו, נדב ואביהו. הם היו קדושי עליון, נדב ואביהו. אם כך, אם הם היו כאלה קדושים וצדיקים מה הייתה טעותם? במה טעו נדב ואביהו במה הם טעו נדב ואביהו שהם שילמו בחייהם על הטעות הזאת ובאמת יש בזה יסוד, יסודות מאוד גדולים אבל הטעות שלהם הייתה קשורה למה שעכשיו דיברנו אבל מובא בהקריבם אש זרה מה הם רצו לעשות נדב ואביהו? צריך לדעת שבאמת כל מה שהם רצו לעשות זה היה לשם שמיים והם רצו לעשות בעצם מצווה ותיקון מאוד מאוד גדול זו הייתה כוונתם של נדב ואביהו כל המעשה של נדב ואביהו מתי זה קרה זה קרה ביום השמיני פרשת שמיני ביום השמיני מה זה, מה זה היום הזה זה יום הקמת המשכן היום שבו חנכו את המשכן כתוב במדרש רבה שקול, שקול יום הקמת המשכן כיום בריאת העולם היום שנטל עשרה עטרות עשרה כתרים היום הזה זה למעשה קבע לכל הדורות לנצח נצחים את השראת השכינה בעם ישראל. למעשה בית המקדש הוקם ביום הזה. רק אז היה המשכן עוד לא היה בית המקדש אבל המשכן שקול בקדושתו כמו בית המקדש לכן זה אישרה את השכינה בעם ישראל. באותו יום היה גילוי של אלוקות לעם ישראל מאוד מאוד גדול בן אדם ואביהו ראו את, גדו, את גודל קדושת היום הזה. הם ראו שהיום הזה הוא מסוגל, מסוגל להביא את כל העולם לתיקון שלו. הם עשו פעולה, הם עשו מצווה, מצווה שלמעשה הקדוש ברוך הוא לא ציווה עליהם. והם היו צריכים גם לשמוע למשה ואהרון אם הם יכולים וצריכים לעשות את זה, או מותר להם לעשות את זה. הם גם לא שאלו את משה ואהרון. מגודל הבעירה הפנימית שבערה בהם להביא את כל העולם לתיקון, הם כיוונו לעשות איזושהי מצווה שהיה אם היה עולה בידיהם היו מביאים את כל העולם לתיקון למעשה כבר מאז הכל העולם היה כבר בימות המשיח זה הייתה כוונתם של נדב ואביהו מה, מה הם התכוונו לעשות? יש, הם התכוונו להקריב, להקטיר קטורת בתוך, על מזבח הזהב שהיה במשכן ומובא בזוהר ויותר באריכות בכתבי רבנו אריה הקדוש, שעל ידי הקטורת נעשה תיקון כל העולמות זה נקרא על ידי הקטורת היו מעלים את כל הניצוצות כל הנשמות כל הנפילות כל הירידות שנמצאים עמוק עמוק שאנחנו מבררים את זה עד ביאת משיח צדקנו על ידי הקטורת הם כיוונו לעשות את התיקון של כל נשאר עוד ארבעת אלפים שנה קרוב לארבעת אלפים שנה שלושת אלפים וחמש מאות שנה עד ימות המשיח הם כיוונו לעשות את הכל בקטורת הזאת, לתקן את כל העולם, את כל הנשמות, רצו לתקן את כולנו, את כל הנשמות, כל הדורות, הם רצו לתקן בדבר הזה. על זה כתוב, בהקריבם אש זרה. התורה קוראת לדבר, לפעולה הזאת, למצווה שהם רצו לעשות, קוראת לזה אש זרה. שואלים, שואלים המפרשים, חז"ל שואלים, מה זה אש זרה? למה זה נקרא אש זרה? קטורת, כדי קצת להבין את זה, נסביר. היה במשכן וגם בבית המקדש היו שתי מזבחות, שני, שני מזבחות, אחד המזבח החיצון שהיה בחצר של המשכן ושם היו מקריבים את הקורבנות והיה בפנים בתוך המשכן במקום שנקרא הקודש היה מזבח הזהב שם היו מקטירים את הקטורת אז למעשה היה שני מזבחות, הקטורת זה היה כידוע 11 סממנים שהיו שמים את זה על גחלים וזה היה מבעיר את זה והיה עולה עמוד של עשן מעלה עשן כלשהו היה עולה עמוד של עשן וכתוב בה הגמרא אומרת שהיה נותן ריח כל כך טוב שכלה בירושלים לא הייתה צריכה ללכת למכון יופי אז בבית המקדש הראשון והשני לא היה, לא היה צריך מכונה, כל הנושא הזה של מכון כלה זה להכין כלה לחופה זה רק אחרי חורבן בית המקדש בזמן בית המקדש לא הייתה שיחה קלה, היא רק הייתה הולכת בערך קילומטר מבית המקדש מקבלת את כל הריחות היא מוכנה כבר לחופה, זה היה המכון יופי אז, אז המכון להכין קלות זה כבר היה שם, קלה בירושלים לא צריכה להתבשם ולהתקשט, הגמרא אומרת זה קלה שהיא צריכה במיוחד אבל אישה רגילה עד יריחו לא צריכה שום פסמים. אז לא היה, היה בעיה לכל החברות פסמים, אז היה בעיה. לא היה צריך לשווק פסמים. אבל במרחק של שלושים קילומטר סביב ירושלים אין צורר בפסמים. הכל זה רק מהעריכות של הקטורת. הקטורת שהיו מגטירים, כמו שאמרנו, זה היה במזבח הפנימי, שנקרא המזבח הזהב. <אז> <אז> אומר יונתן בן עוזיאל בתרגום רבי עקיבא במדרש, אורחיים הקדוש מביא אותם העניין של אש זרה שהתורה מצווה עלינו שאתה לוקח גחלים בשביל הקטורת מאיפה אתה צריך לקחת את הגחלים האלה? מהמזבח החיצון מהמזבח החיצון אתה לוקח גחלים הכהן שמקטיר את הקטורת מביא את זה למזבח הזהב ועליו הוא שם את הסממנים וכך מקטירים את הקטורת אומר יונתן בן עוזיאל ורבי עקיבא מה, מה היה מה זה נקרא אש זרה? שנדב ואביהו לא הביאו מהמזבח החיצון מאיפה הם הביאו את זה? מהבית, או מהבית, או שהיה איזה תנור, קיריים בבית המקדש, ככה מובא במפרשים, משם הם הביאו את הגחלים, זאת אומרת הם לא הביאו את זה מהמזבח החיצון. אור החיים הקדוש אומר, אילו היו מביאים את זה מהמזבח החיצון, לא היו מתים, אומר אור החיים הקדוש. הטעות שלהם הייתה, זה שהם לא הביאו את זה מהמזבח החיצון. על זה צריך לדעת כל התורה זה סודות זה יש בזה פנימיות בכל התורה מה העומק של הדבר שהם לא הביאו את הגחלים מה, מהמזבח החיצון מה הסוד שבדבר אומר הרבה מחב"ד אומר יסוד נפלא מאוד בדבר הזה והיסוד הזה פותח פתח להבין את כל, ה, את כל המהלך אומר מה ההבדל בין העבודה במזבח החיצון לבין העבודה במזבח הפנימי אז הוא אומר שלשונית מהעבודות עצמם נוכל לדייק לשונית את שתי המדרגות של שתי העבודות האלה. העבודה של המזבח החיצון, מה, הינו, מה עם ישראל היה עושה? הכהנים, מה היו עושים במזבח החיצון? מקריבים, קורבנות. מה, מה פועל קורבן? מה הפעולה של הקורבן? אומר הרבי מחב"ד, תראה בלשון, ת, ת, תנתח את הלשון של קורבן. מה זה הלשון, השורש של המילה קורבן? קרבה, זה מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא, זה העבודה של המזבח החיצון, העבודה של המזבח הפנימי מהי? קטורת, מה זה קטורת בארמית? כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, בחד הקטירנה את קטורת כת, זה לשון קטירה, זה לשון התקשרות, פירוש הדבר שהעבודה של המזבח החיצון זה מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. העבודה של המזבח הפנימי זה מקשר אותנו עם הקדוש ברוך הוא. אז לכן זה נקרא עבודה חיצונית ועבודה פנימית. בהתחלה האדם לא יכול ישר להתקשר עם הקדוש ברוך הוא, צריך ללמוד, להכיר, אז הוא מתקרב. זה העבודה של המזבח החיצון. העבודה של המזבח הפנימי זה באחד הקטין על עת קטן הזה לקשור את עצמנו בקשר נצחי עם הקדוש ברוך הוא. זה שתי מדרגות של עבודה. הלכה למעשה, הלכה למעשה, מה ההבדל בין זה לבין זה אצלנו? כי כל דבר קיים גם במציאות שלנו. גם אצלנו יש בית מקדש, עכשיו זה רוחני, מופשט, אבל יש בית מקדש, יש עבודות, הכל קיים בכל דור ודור אצל כל אדם ואדם. המובא במפרשים שכל העבודה של הקורבנות זה כנגד העבודה, כנגד הנפש הבהמית. לכן זה היה בא מבהמה, כדי לרמז לנו את העניין הזה. שזה היה, ובאמת כשהיה הקורבנות בבית המקדש זה היה עוזר לנו מאוד לבטל את הנפש הבהמית. היום זה יותר קשה כי אין לנו בית מקדש. הנפש הבהמית זה תאוות העולם הזה. העבודה של הקורבן היה עוזר לנו להתגבר על תאוות העולם הזה וההתגברות על התאוות של העולם הזה ממילא הייתה מקרבת אותנו לק... לה... הייתה מקרבת אותנו לקדוש ברוך הוא. אז זה שורש המילה קורבן, של העניין של קרבה. זה שאדם מתגבר על הנפש הבאמית בוודאי זה מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא אבל עדיין לא קושר אותנו עם הקדוש ברוך הוא. קשירה, קשירה זה העבודה של תפילה, התבודדות, כוונות, ייחודים שאדם מקיים שיביתי השם לנגדי תמיד זה לאט לאט מקשר אותו עם הקדוש ברוך הוא. אז זה שתי הבחינות של העבודה החיצונית והעבודה הפנימית כל אדם חייב לעבור הן את העבודה החיצונית והן את העבודה הפנימית. לכן לפעמים אנחנו צריכים להתמודד עם תאוות. לפעמים אנחנו בהתבודדות, מאיר בנו אור של קשר והדבקות לקדוש ברוך הוא. ככה אנחנו תמיד עושים את שתי העבודות. אבל אי אפשר לדלג על אחת משתי העבודות האלה. מה הטעות של נדב ואביהו? הטעות של נדב ואביהו שהם לא רצו לעשות את העבודה של המזבח החיצון. לכן הם דילגו על זה. זה הסוד, זה הפנימיות שהם לא הביאו את האש מהמזבח החיצון, הם אמרו אנחנו יכולים להביא אש מעצמנו, אנחנו לא צריכים את העבודה של המזבח החיצון. לכן כתוב שדדה ואביהו לא רצו להקים בית בישראל, לא נשאו נשים, לא התבטלו לדעת תורה שהייתה באותו הדור, מדוע? מכיוון שבלב שלהם הייתה בעירה כל כך גדולה לקדוש ברוך הוא, הם רצו לדלג על כל העבודה הזאת. אז איזה עבודה הם רצו לעשות? מהעבודה של מלאכים לא עבודה של צדיקים לא רצו לרדת לעבודה של הבירורים של הנפש הבהמית הם ישר הביאו אש מעצמם זה נקרא אש מהבית והתורה קוראת לזה אש זרה מדוע? כי הרצון של הקדוש ברוך הוא שכל מהלך יהיה דרך המזבח הרצון דרך הבירורים של הנפש הבהמית כן תרד כן תרד תרד על פי התורה כפי שהתורה מצווה עלינו כן תרד לבירורי העולם הזה לגשמיות של העולם הזה תתקן את זה כפי שהתורה והצדיקים מלמדים אותנו ואז אתה יכול גם להגיע באמת לעבודה של הקטורת אבל אם מי שרוצה לדלג על זה, אז צריך לדעת זה יש זרה הקדוש ברוך הוא לא חפץ בזה, כי מדוע? כי עבודה של פנימיות יש לקדוש ברוך הוא ברור השם כל צבאות המלאכים קדושים ונוראים מאוד אבל הבני אדם, עם ישראל, כל הרצון של הקדוש ברוך הוא שנרד למקום הזה רבנו חיים ויטל כותב בשערי קדושה שגם מלאכים לא יכולים לעשות את העבודה שלנו לרדת לבירורי הנפש הבהמית ולעלות משם מלאכים לא יכולים לעשות את זה. זה עבודה רק של נשמות ישראל בעולם הזה. נדב אביהו רצו לדלג על הדבר הזה, רצו ישר להקטיר קטורת ולקשר את עצמם ואת כל נשמות ישראל ואת כל הבירורים שהיה צריך להיות עד בית משיח צדקנו. הקדוש ברוך הוא אמר עד כאן. זה הוא לא קיבל אבל בד בבד צריך לדעת שכל מעשיהם של נדב ואביהו היו מאוד מאוד לשם שמיים הם היו צדיקים נוראים מאוד כתוב שהזוהר הקדוש משליג מאוד מאוד במעלתם ורש"י מביא את המדרש משה אמר לאהרון נדב ואביהו גדולים מאיתנו מדוע, מדוע הם גדולים מאיתנו? יש בחינה מסוימת שהם היו גדולים ממשה ואהרון לא בכל הבחינות בבחינה מסוימת הבן דהרי כותב שמשה ואהרון הם היו משורש נשמת הבל אדם הראשון, בשעה שאדם הראשון חטא, הוא היה כלול מכל הנשמות, וכל הנשמות התחלקו. אחרי החטא כל הנשמות התחלקו. חלק נפלו למטה למטה, שבדרך כלל זה אנחנו, שנפלנו למטה למטה, לכן עובר עלינו כל מה שעובר עלינו. חלק עברו לקין והבל, ומשה רבנו היה מהבל, זאת אומרת, מהנשמות שעברו להבל, הבכיר, בכיר הנשמות של אבל, זה היה משה רבנו, ואחר כך אהרון. ואילו חלק מהנשמות נשארו באדם הראשון עצמו והנשמות המעולות ביותר הן נשארו באדם הראשון וגם היו כאלה שברחו מאדם הראשון שנקרא סוד הזיער האלה אומר רבנו הרי הקדוש נדב ואביהו היו מהנשמות שנשארו באדם הראשון לכן הייתה מעלתם של נדב ואביהו כל כך גדולה בבחינה הזאת היה להם מעלה אפילו על, אפילו על משה ו... אפילו על משה ואהרון. יש בחינות אחרות שמשה ואהרון היו יותר גדולים מהם והם היו צריכים להתבטל אליהם, אל משה ואהרון, נדב ואביהו. אבל נראה עכשיו יש בפרשה שקראנו של... בשבת, פרשת אחרי מות, יש אורחיים הקדוש, שהוא כותב קצת על העניין, אמרנו קצת הקדמה, אורחיים הקדוש כותב על העניין הזה של, של נדב ואביהו קצת לדעת את מעלתם ו... ותיכף נראה גם מה נעשה מה נעשה עם כל העבודה שלהם, של, של נדב ואביהו. אומר, אומר רחם הקדוש, והייתה מיתתם, כמו שכתוב, בקרבתם לפני השם. זה בכלל מיתה של קרבה לפני השם. <coughs> פירוש, שנתקרבו לפני האור העליון בחיבת הקודש, ובזה מתו, והוא סוד הנשיקה שבהם מתים הצדיקים. והנה הם שווים למיתת כל הצדיקים. אלא שההפרש הוא שהצדיקים הנשיקה מתקרבת אליהם ואילו הם נתקרבו אלה, אליה. אליה. ובפשר, באמת הם מתו מיתת הצדיקים נדב ואביו רק הם כביכול מתו הם, הם הביאו את עצמם הגיעו למצב של דבקות כל כך מאוד גדולה עד שנשמה כבר לא יכלה לסבול את העולם הזה. וזה מה שכתוב והיה הגם שהיו מרגישים במיתתם לא נמנעו מלהתקרב אל המיטה הזאת, לדעב ואביהו. למה? מרוב הדבקות, נעימות, ערבות, ידידות, חביבות, חשיקות, מתיקות עד כלות נפשותם. אומר ערכיו הקדוש, שלפעמים שה... יש מצב, בהמשך זה קצת הוא מסביר את זה יותר, שהנשמה של האדם מרגישה כזה חיבור בקשר עם הקדוש ברוך הוא, עד שהנשמה כבר לא מסוגלת לסבול את העולם הזה. לא יכולה בשום פנים, הנשמה בורחת מהעולם הזה. אומר, אבל אם תגיד אם יש לך איזושהי טענה כלפי נדב ואביהו אה, למה הם עשו את זה אז הוא אומר ככה אומר אור החיים הקדוש ובחינה זאת כוונה המדרגה הזאת אין מכיר איכותה והיא משוללת ההכרה אי אפשר להשיג את זה לא מפי המין האנושי ולא מפי כותבו ולא תושג בהשארת מושכל הגשם צריך לדעת המקום שהיו נדב ואביהו אין לנו שום השגה בזה לכן ממילא אנחנו לא יכולים לדבר על זה שום דבר אנחנו לא יכולים לבוא אליהם בטענה או בביקורת כלשהי, היא מושללת מההשגה של ה... מה, מה, מהמושכל, מהשכל שלנו, לא נוכל להבין את זה לעולם. אז מי כן יכול להבין את זה? זה, זה שואלים על אורח הים הקדוש, הרבה מפרשים פירשו את אורח הים הקדוש הזה, אחד מהם זה ערבי נחל ועוד, הם שואלים אם אורח הים הקדוש אומר מושללת מההשגה האנושית אז מי כן יכול להשיג את זה? אז מסביר לא הרבה נחל, עכשיו אור הבהיר זה נקרא, פירוש של אור החיים הקדוש, הוא אומר הקדוש ברוך הוא ברצונו נותנו את ההשגה הזאת לאדם, אם הקדוש ברוך הוא נותן את זה לאדם אדם יכול להשיג בזה, אבל אם הקדוש ברוך הוא בעצמו לא נותן את ההשגה הזאת אין אדם בעולם הזה יכול להשיג בכלל על מה אנחנו מדברים, לכן אנחנו לא, לא יכולים להבין את נדב ואביהו, והוא אומר וכאשר כאשר יתקבל הבחינה הזאת באדם תפעיל בו פעולה רשומה לשלול ממנו כוח המניעו מה, מה הכוונה לשלול ממנו כוח המניעו? פה הלשון של אור החיים מאוד קשה המסביר הרבה נחל שברגע שאדם מקבל את המדרגה הזאת ואת המציאות הזאת האור הזה שמאיר באדם נלחם נלחם ביצר רע מלחמות כאלה עד שדוחר אותו לגמרי החוצה הוא מבטל את היצר רע לגמרי ברגע שהוא מאיר באדם ולפעמים יהיה בבחינה כזאתי תתרבה בחינה זאת בפנימיותו יהיה לו אור גדול מאוד בבחינה הזאת עד שהנפש לא תוכל לסבול את הבשר ויצתה מאימה ושבה אל בית אביה יש כזה בחינה שהתגלות של המקום הזה עד שהנשמה כבר לא יכולה לסבול את, ה... את העולם הזה, לא יכולה לסבול את הגוף ובורחת מהאדם, פשוט ב... בורחת למעלה, היא לא יכולה לסבול את המציאות הזאת ולא רק זה, אף אחד לא יכול לשכנע את הנשמה עכשיו להישאר בגוף, היא לא תסכים בשום פנים ואופן, היא פשוט בורחת מהעולם הזה, מה שאנחנו לא בורחים כי אין לנו את ההשגה הזאת. אבל אם הייתה לנו את ההשגה הזאת היינו בורחים, למעשה היה זמן שעם ישראל כולו כן קיבל את ההשגה הזאתי, מתי זה היה? בשעה במתן תורה שעם ישראל שמע אנוכי אלוק... ה' אלוקיך ולא אליך אלוהים אחרים על פניי אז ידוע כתוב במדרש שכל עם ישראל מת באותה שעה אז נסביר הנועם אלימלך למה הם מתו עם ישראל באותה שעה? היה התגלה כזה נועם השם הבחינה הזאת התגלתה לכל הנשמות כי היה מתן תורה אז אומר הנועם אלימלך הנשמות פשוט ברחו מהגוף עלו למעלה אמרו אנחנו לא מוכנים לסבול את העולם הזה הקדוש ברוך הוא ציווה על המלאכים לעשות, לתת להם טל תחייה והחזיר את הנשמות לגוף. אומר נעמלימלך, איך הסכימו הנשמות לחזור לגוף? מה, מה, איך הם הסכימו לחזור לגוף? אז אומר הנעמלימלך, דבר נשלח. אומר הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, לכו תגלו לנשמות שיש בעולם העשייה, בעולם הזה, ניצוצות קדושה מאוד גבוהים שהם יכולים להתקרב אליי מאוד על ידי הניצוצות האלה. ואם הם יסכימו לחזור לגוף הם יוכלו לגלות את הניצוצות האלה. עכשיו שמעו את זה, יסכימו לחזור לגוף. אחרת לא היינו מסכימים לחזור לגוף בשום פנים ואופן. כשברגע שאדם רק מרגיש משהו מההרגשה הזאת של הדבקות, כמו שאומר, דבקות, נעימות, ערבות, ידידות, חשי, חשיקות, רק האדם מרגיש את זה, הוא לא מוכן לחיות בעולם הזה בשום פנים ואופן. לכן נדב ואביהו פרחה נשמתם. עכשיו, אומר אור החיים הקדוש את כל מה שעכשיו אור החיים הקדוש אמר הוא אומר את זה בלשון קצת אחרת הלשון הזאת זה אמרו גדולי הצדיקים שלמדו את אור החיים הזה אמרו יותר קל ללמוד את כל העץ חיים מאשר של... להבין את בדיוק מה שאור החיים הקדוש אומר פה זה ידוע זה אור החיים הקדוש הכי קשה בכל הפירוש שלו על התורה והודיע למתבונן בפנימיות השכלת המושכל שהשכלת ההשכל תשכיל ההשכלות ובהשכל בהשכלתו ישכיל שמושכל מושלל להשכל וכשישכיל בהרת עצמו ולא עצמו ישיל, ישכיל שהמושכל מושכל ממושכל בלתי מושכל מהשכל זה אור חג מאוד ידוע שזה אור חג מאוד קשה ואני אגיד את זה בפשטות זה צריך ללמוד מילה מילה המושכל זה כוונה זה הנשמה העליונה שמתגלית לאדם ואז, ואז הוא בורח הוא אומר והמושכל הזה, הנשמה הזאת, זה נקרא נשמה לנשמה, או בלשון המקובלים חיה ויחידה. זה אז הוא אומר, אי אפשר להשכיל את זה בהשכלת עצמו. מה הכוונה? אין האדם יכול לקבל את זה, יעשה את כל מה שהוא, יהפוך את כל העולם. בקדושה הכי גדולה, ויפרוש מכל העולם הזה, לא יכול להשיג את זה, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא נותן לו את זה במתנה. זה מה שהוא אומר. ואז ישכיל בסוד נשמה לנשמתו. ואז מותריו, מותריו זה הכוונה ההשגות שלו, זה בלשון המקובלים, מותר, זה נקרא מותרי המוחין, מותריו יהיו יתרי מלכים וכיסאם ויש חיים לחיים ויברך, ברוך אלוהים חיים אשר סיגל סגולה זו לסגולתו. זה בקיצור אמרנו פה את אור החיים הקדוש שהרבה מהמצדיקים ישבו על זה, כמו ישבו לפרש כל מילה בזה. אז נדב ואביהו למעשה זה, זה היה לעשות פטירתם סוד פירתם מרוב הדבקות, כשהם רצו לעשות כזה תיקון, הם עלו ה... למעלה. אבל יש כלל, יש כלל. נכון שיש בחינה של טעות, וכמו שאמרנו, מה הייתה הטעות של נדב ואביהו? הקדוש ברוך הוא רוצה לתקן את העולם, הוא רוצה שגם נרצה לתקן את העולם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, לתקן את העולם זה דרך המזבח החיצון, זה דרך הבירורים של הנפש הבהמית. אז, אז אתם יכולים להגיע לקטורת. בחדא קטירנא את וזה הסוד למעשה של רבי שמעון בר יוחאי שרבי שמעון בר יוחאי הוא, הוא זכה להגיד בפטירתו בחדא קטירנא את קטרנא וזה והוא ודאי הוא הגיע למדרגה הזאת בקשר אחד נקשרתי אבל איך הוא זכה להגיע לזה על זה 13 שנה במערה כמו שהגמרא במסכת שבת אומרת קבור בתוך החול עד צווארו היה קבור בתוך החול אז הוא יכל להגיע בזה הוא ביטל את כל הנפש הבהמית יכל להגיע לבחד אקטירנה את קטרנה אבל אי אפשר לדלג על הדבר הזה אי אפשר לדלג על העבודה ועל על הבירור הזה אז ה <coughs> לכן, לכן אנחנו צריכים במציאות שלנו לדעת שאין לנו ברירה אנחנו חיים בעולם הזה בפרט בדור שלנו זה אין סוף מעברים, אין סוף בלבולים, הרבה קורבנות צריך להקריב במזבח החיצון, הרבה עבודה יש בנקודה הזאת. מה היום עוזר לנו במקום הקורבנות, שאין לנו קורבנות? אז הגמרא ידוע, הגמרא אומרת, מהי העבודה שלנו היום? זה עבודת התפילה. עבודת התפילה, ככל שאנחנו זוכים לה, להשיג את הדרך של התפילה, ואז ככל שאנחנו צריכים להשיג את זה ככה אנחנו זוכים לעשות את העבודה הזאת היום כי במקום הקורבנות מה שמקרב אותנו זה אז העבודה, העבודה של התפילה למעשה התפילה זה גם במקום הקורבנות וגם במקום הקטורת כלומר אפשר להשיג גם את העבודה החיצונית וגם את העבודה הפנימית אחד הדרכים לה, <laughs> להתחזק בדרך של התפילה רבנו גילה לנו יסוד גדול מאוד בדבר הזה שהרמנו אמר בכל דבר שאדם מתפלל שתמיד יחפש את עצמו בתוך התפילה. ברור של דבר גם בתפילות המסודרות, תפילת שמונה עשרה, בקריאת שמע, בתיקון חצות, בתהילים, בתיקון הכללי, שאדם תמיד יחפש את המציאות שלו בתוך התפילה ומתוך זה יכוון בתפילה. וזה מעלה מאוד גדולה, לכוון על המציאות שלו בתוך התפילה, צריך לדעת זה, זה מעלה מאוד מאוד גדולה. עכשיו נראה כמה נקודות בדרך של התפילה, כיצד אנחנו יכולים לקיים את זה הלכה למעשה, לחבר את עצמנו קצת עם, ה, עם התפילה, זאת אומרת למצוא את עצמנו בתוך התפילה. כשרבנו גילה בזה יסוד מאוד גדול, בכל הדרך, המצוות, המעשים טובים, התפילות שאנחנו עושים, תמיד שאדם יחפש את המציאות שלו. בתור הדבר הזה. רבנו אמר על מה שכתוב בהגדה של פסח, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. רבנו שואל, מה הכוונה? מה, מה הכוונה חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים? האם הכוונה לעשות איזו עבודה, יש היום כזה דרך טיפול שנקרא דמיון מודרך. האם הכוונה שאדם צריך לעשות איזה דמיון מודרך שהוא חי לפני שלושת אלפים שלוש מאות שנה ועכשיו הוא יוצא, יעשה איזה דמיון כזה, עכשיו אני יוצא ממצרים? יכול להיות שגם זה פירוש. אבל הבן אומר הפירוש היותר עמוק בדבר הזה תראה שאתה באמת יוצא ממצרים לא היית במצרים מצרים זה כל המיצרים של היצר הרע זה כל הדמיונות של העולם הזה זה מצרים יש מישהו בדור שלנו שהוא לא יוצא ממצרים כל אחד מאיתנו יצא יצא ממצרים לא רק יצא יוצא ממצרים בכל, בכל שנה ושנה אנחנו יוצאים מקווים שאנחנו יוצאים ממצרים על כל פנים מישהו אמר לי תשמע אבל לא הייתי במצרים אמרתי לו נכון מהרגע שיצאנו ממצרים, מן הסתם רוב עם ישראל לא היה במצרים. אבל אל תשכח שמצרים יוצאת בתוכנו. יציאת מצרים זה הכוונה להוציא את מצרים מתוכנו. להוציא את כל דמיונות העולם הזה זה מתוכנו, זה נקרא יציאת מצרים. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כאילו הוא הוציא את מצרים ממנו. אז אדם צריך לחפש את עצמו. בדבר הזה, מי שאמר לי, תמיד חכם אמר לי, שכל ליל, ליל הסדר, הוא מתבונן איך הקדוש ברוך הוא הוציא אותו מהמצרים הפרטית שלו וזה אחד ההכנות שלו לליל הסדר נקודה מאוד אמיתית ומאוד יפה כך זה גם בתפילה כך גם בתפילה אדרבה בתפילה בעיקר, בעיקר העבודה של התפילה שאנחנו נתקשר בפנימיות שלנו עם התפילה זה כשאנחנו נזכה לראות את עצמנו בתוך, בתוך דרך התפילה ובואו נראה קצת כמה נקודות בתוך התפילה כיצד אנחנו יכולים למצוא את עצמנו בתוך התפילה Uh, ب... <coughs> נתחיל בתפילת שמונה עשרה ידוע בשחרית וגם בערבית אז לפני שאנחנו מתחילים שמונה עשרה יש ברכה של גאל ישראל בשחרית זה סמוך ממש בערבית יש, יש ברכה שמבדילה בין גאל ישראל לבין תחילת שמונה עשרה אבל ידוע שיש עניין מאוד גדול שהגמרא מעמידה עיקרים גדולים מאוד על העניין הזה לסמוך גאולה לתפילה מה הכוונה לסמוך גאולה לתפילה מיד אתה אומר ברוך אתה השם גל ישראל מיד להתחיל אשר שפתי תפתח ופי הגיתי אלתיך יש עניין גדול מאוד לסמוך גאולה לתפילה אז אמרנו בפשט זה לסמוך את זה אבל מה העניין הגדול הזה מה כל כך יש חשיבות גדולה לסמוך את העניין של הגאולה לתפילה אז צריך לדעת לכל דבר יש תוכן זה לא סתם בגלל איזה לשון בברכה יש עניין לסמוך את זה. יש לזה איזה תוכן עמוק לדבר הזה שאם נזכה לסמוך גאולה לתפילה לא רק בתפילה, בהבנה, בהתבוננות שלנו אז אנחנו נזכה לקיים בזה תיקון מאוד גדול. מה זה גאל ישראל? מה זה התוכן של ברכה של גאל ישראל למעשה? אם אנחנו נתבונן בגאל ישראל אנחנו מודים קודם כל יש שימו לב לפני תפילת שמונה עשרה אנחנו אומרים ברוך אתה השם גאל ישראל בתוך תפילת שמונה עשרה מה אנחנו אומרים? ברוך אתה השם גואל ישראל. פה זה גאל ישראל ופה זה גואל ישראל. מה ההבדל בין זה לזה? למה, למה פה אנחנו אומרים גאל ישראל לשון עבר ופה אנחנו אומרים לשון הווה גואל ישראל? באמת זה שתי ברכות עם שתי, שני עניינים שונים לגמרי. גאל ישראל אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תודה על כל הגאולות שהיו עד עכשיו. על כל הגאולות של עם ישראל בכלליות ולכוון בזה גם שאנחנו מודים על הגאולה הפרטית שלנו. הרי אנחנו לא יודעים עד שהקדוש ברוך הוא לא גאל אותנו כל אחד מאיתנו היינו בכלל במסלול אחר זה יש כזה היום רואים את זה דרך ה-GPS יש כזה אם אדם סטה מהמסלול ואיך זה נקרא מחשב מסלול מחדש אני חושב שבדור שלנו לא סתם הורידו את ה-GPS יש פה מחדש מחשב מסלול מחדש אצל כל אחד מאיתנו כל אחד מאיתנו עשה בדרך אחרת פתאום בלי ששמנו לב טעינו בדרך לכאורה טעינו בדרך מישהו הסיט אותנו מהדרך אם היינו רואים היינו שמים לב, רק לא הראו לנו את זה אז, אבל תדעו לכם, יש GPS למעלה, וכתב על כל אחד ואחד מאיתנו מחשב, מחשב מסלול מחדש, פתאום מסלול אחר לגמרי. אחד בכלל סיפר לי, הוא הלך להקים את הרשת סמים הכי גדולה באירופה, הוא כבר היה לו, הרשת השלישית, הוא הלך להקים את הרשת סמים הכי גדולה באירופה, וכמה חודשים אחרי זה פתאום הוא מצא את עצמו לומד בישיבה. זה סטייה במסלול, מי, מי גרב לטעות הזאת במסלול? זה, זה הגה על ישראל. שכל אחד יסתכל על הגאולה הפרטית שלו, איך הקדוש ברוך הוא גאל אותו. הרי כל אחד היה לו בכלל מידע מאחר לגמרי. אחד רצה להיות איש עסקים גדול במנהטן, אחד רצה לעשות פה, כל... ידוע, לא צריך להגיד את זה, כי אחד יש לו את המידע משלו. כל אחד יודע מה עבר, מה... איזה תוכניות היו לו בשלב זה או אחר של החיים. והעניין וה... של ברוך אתה השם גאל ישראל זה, כשאנחנו רואים את הברכה הזאת, אז להתבונן איזה גאולה, כמה גאולה הייתה לנו, לכל אחד מאיתנו, שהקדוש ברוך הוא חישב לנו מסלול מחדש, הסיט אותנו לגמרי מהמסלול, ותשימו לב שזה בא בהיסח הדעת, לא שמנו לב בכלל לזה, פתאום משהו קרה, במקום ללכת ישר, לא יודע, פתאום הייתה איזו סימטה, הלכנו ימינה, מצאנו את עצמנו במקום חדש לגמרי, אפילו לא יודע, אנחנו לא יודעים איך הגענו לשם, ברגע שזה קורה לא שמים לב, אבל עכשיו, אחרי שזה קורה, אנחנו צריכים לשים לב לגאולות, לגאולות שהקדוש ברוך הוא גואל אותנו. זה, זה נקרא לקשר את עצמו עם התפילה. שאנחנו אומרים ברוך אתה השם גאלה ישראל לכוון בזה. איזה, כמה רחמים היה לקדוש ברוך הוא לכל אחד מאיתנו, שאדם יחשוב על עצמו, לאנשים שהוא מכיר ועל כלל ישראל, הקדוש ברוך הוא גואל אותנו. ועל זה, זה חז"ל אומרים משיח בא בהיסח הדעת. הגאולה באה בהיסח הדעת. רק אחרי שזה קורה אנחנו בכלל שמים לב שהיה פה איזשהו מהלך חדש לגמרי. אז העניין של גאל ישראל הגאולה שאנחנו אומרים זה למעשה להודות לקדוש ברוך הוא זה צריך להכיר בזה שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו כל אחד מאיתנו אם זה בכלל ישראל אם זה בכל אחד מאיתנו באופן פרטי הוא גאל אותנו ואנחנו אומרים לו תודה ברוך אתה השם גאל ישראל זה תודה על מה שגרלת אותי, תודה שעזרת לי לא, לא, לא להיות איזה איש עסקים במנהטן או איזה די ג'יי הכי גדול באירופה או מארגן מסיבות טבע בנפאל וכן הלאה, כל אחד במה, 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 בבירורים שלו, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הדבר הזה. מיד חז"ל אומרים לסמוך גאולה לתפילה, מיד כשאנחנו מתבוננים בנקודה הזאת ברוך אתם שם גל ישראל מה אנחנו אומרים מיד אחרי זה וצריך שאפילו לא יהיה שיעור זמן, יותר משנייה בין זה לזה. מה אנחנו אומרים? השם שפתיי תפתח ופי יגיד תילתיך. חז"ל אמרו, לגאל ישראל קראו גאולה, לסמוך גאולה לתפילה. לפסוק הזה, השם שפתיי תפתח ופי יגיד תילתיך, איך חז"ל קוראים לזה? תפילה. שואל הביאור הליקוטים, למה חז"ל קראו לזה תפילה? זה רק הפסוק הראשון, הפוך, זה הכנה לתפילה בעצם. עוד מעט נתחיל ברוך אתה השם ולוקינו ואלוקי אבותינו אבל השם שפתי תפתח לפסוק הזה חז"ל קראו תפילה שואל הביאור הלקוטים מדוע? מדוע לפסוק הזה קראו תפילה? אומר הביאור הלקוטים נקודה נפלאה מאוד בזה. הוא אומר כל המהות של התפילה, כל המהות של התפילה זה בפסוק הזה. בשם שפתי תפתח ופי יגיד תלתיך כי מה אנחנו בעצם אומרים בפסוק הזה? וזה, וצריך לכוון את זה, כל פעם שמגיעים לזה, לזה צריך לכוון את זה. מה אנחנו בעצם אומרים בפסוק הזה? מה התוכן של הפסוק הזה? השם שפתי תפתח. מה זאת אומרת השם שפתיי? תפתח. מה זאת אומרת? אתה עומד עכשיו בתפילה? תפתח את השפתיי, תתחיל לדבר. מה אתה מבקש מהשם שיפתח לך את השפתיים? השם שפתיי תפתח. אלא, אנחנו עכשיו בהתבוננות, בהבנה, אם הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תפתח לי את הפה, אני לא יכול לדבר איתך, אני לא יכול להגיד לך מילה. באמת, אנחנו לא יכולים לדבר עם אף אחד, אבל בעולם הזה זה קצת יותר קל. אבל עם הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תפתח לי את הפה, אני יכול לעמוד פה עכשיו כמה שעות, ואני אעמוד ככה, זה, לא יכול לדבר במילה. עד כדי כך, אפשר לראות את זה, מי שרוצה לבדוק את זה, יכול לבדוק את זה בקלות. לך תעשה התבודדות, לך תעשה שתיים התבודדות, תראה מתוך השתיים התבודדות כמה אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אם הוא לא פותח לך את הפה אתה יכול לעמוד שעה חמישים ותשע דקות ועוד חמישים שניות ככה, אילם, אתה לא יכול לדבר שום דבר עם הקדוש ברוך הוא. לדבר עם הקדוש ברוך הוא צריך סייעתא דשמיא, אתה צריך שהקדוש ברוך הוא יעזור לך לדבר איתו. לכן כל המהות של התפילה, כל היסוד של התפילה זה להכיר ולהבין, השם אם אתה לא תעזור לי לדבר איתך אני לא יכול לדבר איתך זה נקרא ההתבטלות, ההתבטלות שלנו לקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו מבקשים בתחילת התפילה, וחז"ל קוראים לזה תפילה. כל המהות של התפילה זה אשר שפתי תפתח. ואז, ואז אני אוכל להגיד תהילתך. כי זה כל מה שאני רוצה. אני רוצה לשבח אותך, להודות לך, לבקש ממך, לחזור בתשובה, אני רוצה לדבר איתך, זה, זה תהילת השם. אבל אם אתה לא תפתח לי את הפה, אני יכול לעמוד פה עכשיו שעתיים, ככה, הפה סתום. בדרך כלל מרחמים עלינו, עוזרים למילים לעבור בלי שאנחנו שמים לב בכלל, זה לא, זה לא שאנחנו מתפללים. זה, זה נקרא שלא תשתכח תורת תפילה בישראל, או מרשים לנו לקרוא את הטקסט. שבסידור, בסידורים הספרדיים, בדף זה וזה, יש כזה טקסט שכתוב, עכשיו הגענו לעולם האצילות, תפילת עמידה. וכתוב שם בהתחלה השם שפתי תפתח מה אנחנו בדרך כלל עושים במקרה הטוב קוראים טקסט טוב בקריאת טקסט ייתנו לנו ציוד טוב אבל להגיד שאנחנו מתפללים אנחנו עדיין רחוקים מהדבר הזה זה לא אנחנו אומרים זה הרמ"א כותב את זה בהלכות תפילה הרמ"א אומר שבאמת היו צריכים לאסור עלינו להתפלל רק שלא תשתכח בכלל מאיתנו שיש כזה דבר תפילה בישראל אז התירו לנו להתפלל זה, זה, זה. זה דברי הפוסקים זה לא הדברים שלנו זה לא חסידות או זה זה, זה, הלכה, זה דברי ההלכה אומרים לנו את הדבר הזה אבל כדי להתחבר עם זה זה להתבונן אז כל העניין של השורש של התפילה זה לסמוך גאולה לתפילה לסמוך גאולה לתפילה זה בגאל ישראל אבל אפשר לעשות לזה הכנה אנחנו מתבוננים בחסדים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו שהוא גאל כל אחד מאיתנו מאיזה עולם דמיוני אנחנו היינו חיים בדמיונות גמורים לגמרי הקדוש ברוך הוא גאל אותנו משם הכיר לנו, הכיר לנו את האמת כשאדם מתבונן בחסדים של הקדוש ברוך הוא משם אדם יכול גם להגיע למקום של הבקשה אשר שפתי תפתח כי ההתבוננות בגאולה היא מביאה בעצם את ההבנה ואת ההשבה ללב של מהות התפילה שאם הקדוש ברוך הוא לא פותח לי את הפה אני לא אוכל לעשות שום דבר זה מה שחז"ל אומרים עיקר התפילה זה לסמוך גאולה לתפילה מה זה היה לסמוך גאולה לתפילה? להתבונן בחסדים של הקדוש ברוך הוא ולבוא לדבר איתו מהמקום הזה כשאדם בא לדבר עם הקדוש ברוך הוא מהמקום של הגאולה כמו שאמרנו המקום של הגאולה זה להכיר את החסדים של הקדוש ברוך הוא עיקר תיקון התפילה זה בנקודה הזאת וזה עומק דברי חז"ל, לסמור גאולה לתפילה. מדוע, פה מתעוררת השאלה, מדוע עיקר תיקון התפילה זה העניין של הגאולה שקודמת לזה. מדוע? מכיוון שכשאנחנו לא מתבוננים בחסדים של הקדוש ברוך הוא, ובעצם שהוא גאל אותנו, צריך לדעת, יש יצר הרע בלב של כל אחד מאיתנו. זה מחטא הדם הראשון, יש לנו את זה ביצר רע בלב. זה לא יצר רע של עבירות, זה לא יצר רע של כפירה. זה יצרה של טענה כלפי הקדוש ברוך הוא. לכל אדם יש איזה טענה כלפי הקדוש ברוך הוא. זה מתחיל מגן עדן הסיפור הזה של הטענה. זה ברגע שהקדוש ברוך הוא שאל את האדם הראשון, אכלתם עץ הדעת? מה הוא אמר לו? הוא ישר בא בטענות. זה יהודי, זה ישר הוא בא בטענות, מה הוא אמר לו? אני אשם? מה הבאת לי כזה דבר? האישה אשר נתת עיבדי, היא אשמה בכל. זאת ה... אומרת, אתה בורא, אתה כל יכול, תברא אישה. ו... אני אמרתי לה, מה אתה הולך לטייד? אמרתי לה, תראי, זה גן עדן פה. אבל אישה, האדם הראשון אמר לה, תשמעי, יש פה קניון, אל תיכנסי בשיחה עם כל אחד, את לא יכולה לדעת במי תיתקלי. מה, מה את הולכת ומדברת עם, עם כל מיני נבראים, יצורים שאני... אמרתי לך מראש, לא לדבר, לא להיכנס בשיחה. נכנסה לשיחה עם הלחש, חזרה עם מקל, נתנה לו מכות ואמרה לו, אתה אוכל מעץ הדעת. האדם הראשון, אנחנו יכולים להגיד שאולי יש אפילו איזה צדק מסוים. אומר לקדוש ברוך הוא, מה בראת כזה דבר? למה לא בראת אותה יותר מיושבת בדעתה? אמרתי לה לא לדבר. עם אף אחד. אתה רואה? היא הלכה לעשות טיול רבע שעה, חזרה אחרי עשרים דקות, כתוב בבעל הטורים. היא חזרה, היא הביאה פרי מעץ הדת שהוא יאכל. אומר בעל הטורים, היא הביאה גם ענף. היא הביאה ענף מעץ הדת, כתוב בבעל הטורים. היא הביאה ענף מעץ הדת, נתנה לו מכות לאדם הראשון, ואמר לו תאכל. שימו לב, הבעיה הראשונה של שלום בית זה היה כבר בגל עדן. כבר בגל עדן יש בעיות של שלום בית. אבל האדם הראשון רואים, יש לו טענה כלפי הקדוש ברוך הוא. הוא לא אומר לקדוש ברוך הוא היא אשמה, הוא אומר האישה אשר נתת עמדיה נתנה לי, לי מן העץ ואוכל, על זה ככה מדייק בעל הטורים, אומר היא נתנה לו מן העץ? היא נתנה לו מהפרי של העץ, מה זה מהעץ? כי האדם הראשון <אדם אדם> אומר, נתנה לי מן העץ, אומר בעל הטורים, לקחה ענף מן העץ, נתנה לו מכות, זה הכוונה, נתנה לי מן העץ, לי עכשיו תאכל ואכלתי, מה אני אעשה? אתה אמר לו, מה אני יכול לעשות בזה, בעיות של שלום בית כבר בגן עדן? זה ככה זה שייך? איך כתוב? אנחנו רק מב... מברכים כל חתם וכלה שיהיו כמו בגן עדן אבל צריך להיות כמו בגן עדן לפני שנטלנו מכות צריך לכוון על זה שמברכים החתם וכלה לכוון שזה כמו בגן עדן לפני המכות כי אחרי המכות זה, בא... זה כבר היה, כבר היה בש... גם שם היו בעיות של שלום בית אז זה קצת אמרנו את זה בחיוך למרות שזה היה דברים כתובים אבל הבא, בעומק הדבר נולדה טענה בכל הנשמות זה הטענה היא לקדוש ברוך הוא למה, למה אתה עושה לי ככה? למה יש לי קשיים בפרנסה? למה לא הולך לי טוב בזה? למה נולדתי במשפחה כזאת? למה כך? לכל אחד יש טענות. אומר רבנו נקודה מאוד עמוקה. הטענות שיש בתוכנו הם הסיבה שהתפילות שלנו לא מתקבלות. המניעה של התפילות להתקבל זה שבעצם אנחנו מתפללים עם טענה לקדוש ברוך הוא. זה, זה נקרא בשפתיהם כיבדוני וליבם רחק ממני. מה גאו לב? הם אומרים ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו אבל בלב יש להם טענות כנגדי זה מסכים זה עושה מסכים לתקן את זה לתקן את הנקודה הזאת איך מתקנים את הנקודה הזאת זה, זה הסוד לסמוך גאולה לתפילה ת, לפני שאתה בא לדבר עם הקדוש ברוך הוא תתבונן כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתך ואז מתוך ההתבוננות בחסדים של הקדוש ברוך הוא ואנחנו אומרים לו תודה ברוך אתה השם גאל ישראל זה תודה אומר לו ואנחנו מזכירים על זאת שיפכו אהובים ורוממו לאל ונתנו ידידים זמירות שירות ותשבחות כל מה שאנחנו אומרים לפני התפילה זה הכל להודות לקדוש ברוך הוא על החסדים שהוא עושה איתנו אז אומר, אומר רבנו דבר נפלא בדבר הזה ההתבוננות בחסדים של הקדוש ברוך הוא הם אלה שעוזרים לנו להתגבר על הטענות שיש לנו כלפי הקדוש ברוך הוא לכן צריך לבוא לתפילה קודם לכן גאולה. גאולה הכוונה התבנות בחסדים ואז אפשר לבקש באמת השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך בלי טענה שבלב. עכשיו כל פעם אנחנו קצת מתקנים. אי אפשר לתקן בבת אחת את הכל. לצערנו הרב יש לנו הרבה תלונות על הקדוש ברוך הוא אנחנו הרבה פעמים מתלוננים עליו רק מה לפני כמה זמן אמרתי למישהו את זה אז הוא אמר לי תשמע אני בחיים שלי לא התלוננתי על הקדוש ברוך הוא אין לי שום תלונה. אמרתי לו בסדר קיבלתי על הקדוש ברוך הוא אין לך שום תלונה. מה עם אשתך? וחשב ככה יש לי קצת תלונות מה עם הילדים גם יש לי קצת תלונות מה עם בעבודה יש איזה אנשים שאתה קצת טוען כנגדם? הוא אומר לי תגיד לך את האמת כן מה זה לא? אתה יודע מה הרב דסטר כותב בספר מכתב מאליהו? הוא אומר ככה הוא אומר, לא נעים לאדם לבוא בטענות ישירות לקדוש ברוך הוא אז מה עושה האדם? אנחנו הרי חכמים הוא אומר הוא מלביש את כל הטענות על הקדוש ברוך הוא על הסובבים אותו לכן יש שבע מיליארד אנשים בכדור הארץ שתמיד נמצא על מישהו להתלונן זה אם הכל בסדר בסביבה שלנו אז יש את נתניהו, אפשר לבוא לב, לבטח את נתניהו, יש כאלה שכל העברה כאן טוענים נגד נתניהו, אם הוא במקרה בסדר פוטין בטח לא בסדר, זה אי אפשר, אסד בטח לא בסדר, אז תמיד מוציא מישהו להתלונן עליו, אומר הרב דסדר, תדע לך כל התלונות האלה באמת אתה מתלונן על הקדוש ברוך הוא, אז זה למעשה התיקון של הדבר הזה שוודאי שקיים בתוכנו ודאי קיים בתוכנו הדבר הזה, זה על ידי התבוננות, ככל שאדם יותר מתבונן בחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, על ידי זה הוא זוכה לתקן את הדבר הזה. וזה היה הבחינה של דוד המלך, של כל התהילים. לכן החז"ל אומרים, שנתן הנביא בא לדוד ואמר לו משל כבשת הרש, ואמר לו אתה האיש, על כל העניין של המשל, שהוא אמר לו בן מוות האיש, לקח את הכבשה של הרש, אז אמר לו אתה איש. מה אמר דוד המלך? שימו לב איפה התיקון הגדול של דוד המלך? מה הוא אמר? הוא לא מתנצל, הוא לא אומר, תשמע, זה לא אני אשם, מה, מה אני אעשה? מה אם משתחררת לצאת על הגג? מה, מה, זה, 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 איפה, איפה כללי הצניעות בעם ישראל? אחר זה גם קראתי לה, מה הייתה צריכה לבוא? יש, אפשר להאשים, אפשר להאשים הרבה בדרך, תמיד אנחנו חכמים, תמיד נמצא את מי להאשים. הגדולה של דוד המלך זה, חז"ל אומרים, שבזה הוא תיקן את הדם הראשון ואת קין. טוב גם של אדם, אדם הראשון אמר ישר בא בטענות, האישה שנתת שנתתם, הדיקאין אמר, השומר, אחי אנוכי, מאיפה אני יודע איפה אבל? ישר הוא מכחיש, מה אומר דוד המלך? חטאתי לשם, איך דוד המלך הגיע לנקודה הזאת, חטאתי לשם, אומרים חז"ל שהוא תיקן מקום מאוד מאוד גבוה בדבר הזה, מדוע? כי בזה שהוא העלה את הכל אל הקדוש ברוך הוא וידע לעשות תשובה ווידוי על עצמו זה מגלה את המדרגה של דוד המלך, שמה הוא תיקן? את הטענות הפנימיות שיש לו כנגד הקדוש ברוך הוא. לכן הוא זכה להיות בחינת מלך המשיח, ואלכה משיחה. וכשהוא תיקן את הנקודה העמוקה הזאת, שתולעת אני ולא איש חרפת אדם, שמרוב התודה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, ומרוב התשובה שהוא עשה, הוא תיקן את המרד שיש בלב כנגד הקדוש ברוך הוא. לכן הוא זכה להיות בחינת מלך המשיח, שהוא תיקן את הבחינה הזאת. אז למעשה, כל המהלך הזה, זה ברוך התשם גאל ישראל השם שפתי תפתח צריך להיות כל הכוונה הזאתי והעבודה זה לא רק בתפילה זה גם הכנה לתפילה ש... של... של... להתבונן תמיד להתבונן בדבר הזה ואז כשאנחנו מגיעים לתפילה לכוון את הכוונות האלה האלה כוונות מאוד מאוד גבוהות הן פותחות את כל הדרך של התפילה ברגע שאנחנו יודעים את, ה... את השני יסודות האלה הצדיקים תמיד העבודה שלהם היה להתבונן שאין להם טענה כנגד הקדוש ברוך הוא. קור היה עובר עליהם צמצומים ואיסורים וכל הזמן הם היו עובדים על הנקודה הזאת שהם לא יקפידו על הקדוש ברוך הוא. הצדיקים הגדולים היו מדקדקים כחוט השערה בתוכם שאין להם שום טענה כנגד הקדוש ברוך הוא. אחד מגדולי הצדיקים זה, זה, היה, זה היה רבי עקיבא. רבי עקיבא כל ימי חייו עבד, עבד על הדבר הזה. לכן מה היה שגור בפיו? כל מאן דאביד רחמנה לטו אביד. על משהו טוב נגלה לא צריך לגלות את זה, זה טוב, זה כולם יודעים שזה טוב. על מה היה אומר רבי עקיבא קולמן דוד נחמנה לטו אביד, על כל מה שהיה נראה כלא טוב, הוא היה אומר על כל זה, גם זה לטובה. אפילו שבראת היצירה, בראת האיסורים, הכל הכל לטובה. אז זה היסוד הראשון של בעצם של עבודת התפילה, זה, זה נקרא להסמיך גאולה לתפילה. כתוב בגמרא במסכת ברכות ש... היה הקפדה על חזקיהו המלך, הוא היה צדיק מאוד גדול, אבל היה הקפדה, כי הוא לא כי הוא לא רצה להוליד ילדים, כמו שפעם סיפרנו, אז הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו. אז אומרת הגמרא, שחזקיהו המלך היה צצה של דוד המלך, לא התייאש, מיד התפלל, התפלל הקדוש ברוך הוא עד שהוא מחה לו. אומרת הגמרא, מה אמר חזקיהו המלך לקדוש ברוך הוא כדי להמתיק את הדין מעליו? מה הוא, מה הוא אמר? ועשב פניו אל הקיר. החז"ל אומרים מה זה ועשת פניו ולהכיר התפלל מקירות ליבו מעומק ליבו מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא כדי ש... שהקדוש ברוך הוא יסלח לו הוא אמר לו תזכור שהייתי מסמיך סומך גאולה לתפילה זה הכל זה כל מה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא רק סומך גאולה לתפילה שם התוספות שואלים מיד את השאלה רק, רק, מה, מה הגדולה הזאת שסומר גאולה לתפילה כולם סומכים גאולה לתפילה כל מי שמתפלל סומר גאולה לתפילה זו שאלת התוספות התוספות מתרצים תירוץ. בעומק הדבר התירוץ הוא שחזקיהו המלך היה עושה את העבודה הפנימית העמוקה של לסמוך גאולה לתפילה. לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא ולהתבטל מהמקום הזה. לבטל, להתבטל זה לבטל את היצרה של המרד של הטענות כנגד הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם עובד את זה אדם יכול לפעול את כל הניסים. מדוע? כי זה שורש התיקון של כל העולם העניין של לסמוך גאולה לתפילה. מיד אחרי זה, מיד אחרי זה יש את הברכת אבות בתפילת שמונה עשרה אלוקי אברהם אלוקי יצחק אלוקי יעקב ושם אנחנו יודעים יש הלכה שצריך קצת להתבונן בהלכה הזאת זו הלכה לא, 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 לא פשוטה להבין אותה בעומק זה לא פשוט הגמרא אומרת וזה נפסק בשולחן ערוך כידוע מי שלא כיוון באבות, הכוונה בלוקי, בב... בברכה הזאת, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, מי שלא כיוון בזה לא יצא ידי חובת התפילה. עכשיו שימו לב, בואו נתבונן בהלכה הזאת. אדם לא שם לב, אמר את כל הברכה הזאת ולא כיוון. מיד שהוא אמר ברוך אתה שמגן אברהם, פתאום הוא נזכר. אז הוא אמר רגע, אוי, לא כיוונתי בזה, מעכשיו אני אכוון, כל כוונות הארי, הרשש, כל הסודות, הכל. ובעצם מי הזה? מי אתה גיבור לעולם השם עד סוף התפילה כיבד את כל הכוונות של רבנו ארי של הרשע שעלה לעולמו תיקן עשה ייחודים זיווגים עליונים הכל על הכל אחרי כל זה הוא בא ושואל את הרב אתה פוסק יצאתי ידי חובה? מה הוא צריך להגיד לו? מה הוא אומר לו? לא יצאת ידי חובה אתה צריך להתפלל עוד פעם למה? כי כתוב בגמרא בשולחן ערוך מי שלא כיוון באבות לא יצא ידי חובה מה שעשית אחר כך כל הכבוד אבל חובה, ידי, חובה, ידי, חובה, ידי חובה תפילה לא יצאת בואו ניקח מקרה אחר, אדם אמר אלוקי אברהם אלוקי יצחק ואלוהי יעקב וזכר שהוא אומר אברהם יצחק ויעקב, הוא זכר, הוא זכר פה שהוא כבן פה באמת על האבות, שהקדוש ברוך הוא נקרא על שם אברהם יצחק ויעקב, מיד אחרי זה נרדם, נרדם לא הכוונה הלך לישון, נרדם בדעת שלו, בכלל הוא לא זוכר בכלל מה הוא עשה, מי אחרי שהוא אמר אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב שכח בכלל איפה הוא נמצא רבע שעה אחרי זה, או עשר דקות אחרי זה, פתאום הוא שם לב שהוא הלך אחורי ליד ואמר, עושה שלום הוא יעשה שלום עלינו, על כל ישראל. תשאל אותו, מה עשית משם עד לפה? הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, לא זוכר. לא, לא זוכר. רגע, אז אולי לא התפללת? אז הוא בא ושואל, הוא אומר, תראו, אני לא זוכר אם התפללתי או לא התפללתי. מה הדין? יגידו לו, אתה לא צריך להתפלל עוד פעם. הוא אומר אבל אני לא זוכר כלום, אומרים לו אנחנו סומכים על חזקה, עלית על הרכבת כנראה שעברת את כל התחנות, אבל זה רק מצד חזקה שאמרת שעבר, את הברכות, לא מצד ש... שאנחנו באמת יודעים ממה עברת, יש חזקה עברת את כל הזה, הוא אומר בסדר אבל אני לא זוכר כלום, אומרים לו תגיד אתה זכרת של... שאלוהי אברהם יצחק ויעקב זכרת להגיד? הוא אומר כן זה זכרתי אבל מאז אני לא זוכר כלום, יצאת ידי חובת תפילה, זה פלא, זה שלוש ש, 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 שישה מילים, שיש מילים אדם זכר, כל התפילה הוא לא זוכר כלום, יצאת ידי חובה. אדם שכח את המילים האלה וכל התפילה כיוון כל הכוונות, לא יצא. אנחנו רואים איזושהי הדגשה כל כך גדולה על הנקודה הזאת, לכוון באבות. והכוונה באבות היא כל כך גדולה, שכדי לצאת ידי חובה תפילה, להגיד שהתפללנו היום, חייבים לכוון באבות. כל השאר אם כיוונת מה טוב, לא כיוונת גם יצאת ידי חובה. מה, מה הנקודה, מדוע חז"ל העמידו את כל יסוד התפילה לדבר הזה? פה למעשה אנחנו רואים את כל היסוד והשורש של רבנו, של החסידות בכלל ושל רבנו בפרט. אם אדם לא זוכר את העניין של הצדיקים, שזה מתחיל מהאבות הקדושים, ואת כל המסירות נפש שהצדיקים עשו עבורנו כל הדורות, אם אתה לא זוכר את הדבר הזה זה לא נקרא בכלל שאתה מתפלל. מדוע? כי עצם העובדה שעכשיו יהודי עומד ומתפלל זה הכל בזכות המסירות נפש שהתחיל מהאבות הקדושים כל הצדיקים במשך כל הדורות עשו עבורנו. אם אתה לא זוכר את זה לא יצאת ידי חובה. מדוע? כי זה היסוד, זה היסוד שלנו לדעת לדעת שאילולא היו הצדיקים במשך כל הדורות והעיקר זה האבות זה מתחיל משם אבל כל הצדיקים במשך כל הדורות לא היו מוכנים לקבל על עצמם איסורים נוראים עד כדי דכדוכה של נפש כתוב בספר פרי הארץ להרגיש בדקי מיטה איסורי תעצומות המוות ממש אם הם לא היו מקבלים על עצמם אנחנו לא היינו במקום שבו אנחנו נמצאים וזה עניין זה סוד מאוד גדול רבינו הרי הקדוש עבודת האבות ואחר כך במשך הדורות כל צדיק לפי בחינתו פעל את הפעולה הזאת זה היה להוציא את הנשמות שלנו ממקומות כל כך קשים שאילולא היו מוכנים לקבל על עצמם במסירות נפש איסורים מאוד מאוד גדולים אנחנו לא היינו יכולים להיות יהודים הנשמות עוד זה בסודות בחטא אדם הראשון בחטא דור המבול דור הפלגה אנשי סדום הנשמות שלנו נפלו למקומות כל כך קשים שאי אפשר מצד איך שהקדוש ברוך הוא הנהיג את העולם וברא את העולם, הנשמות שלנו לא, יכולים, היו לא, לא היו יכולים להגיע לתיקון שלהם, לא היינו יכולים להגיע לתיקון שלנו. איך, יצ... איך זכינו לצאת משם ולהיות יהודים מאמינים שאומרים תורה ומצוות, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? מי, מי עזר לנו? אומר רבנו הרי הקדוש, אך ורק המסירות נפש עד כדי דכדוכה של מוות, איסורי תעצומות מוות ממש שקיבלו על עצמם הצדיקים עבורנו. ואם הם לא היו מקבלים את זה עבורנו, לא היינו, יכולים, לא היינו יכולים לצאת משם. לכן ההבנה הזאת, ההבנה הזאת, הנקודה הזאת, זה אי אפשר לקיים בעצם את עבודת התפילה. זה, תפילה זה התחברות, התקשרות עם הקדוש ברוך הוא. אם אתה לא יודע את זה, אתה לא יוצא ידי חובת תפילה. זה עומק הדבר לכוון, לכוון באבות. יש נקודה, כתוב, אחד מהמצוות של התורה זה, ואהבת לרעך כמוך. ברוך השם אנחנו יודעים את זה, אמר רבי עקיבא זה כלל גדול בתורה ואהבת לאחה כמוך, היום בדור שלנו אנחנו משתדלים לקיים את זה בזה שאנחנו לא מרביצים אחד לשני, אם אדם היום, היום לא נותן מכות לשני כבר הוא מקיים בבחינה מסוימת ואהבת לאחה כמוך בדורות שלנו, אם של הדורות שלנו זה, זה, זה כבר, היום זה גדר של צדיק, לא מרביצים אחד לשני אם אתה לא מקלל כל שכן, אם אתה לא רב עם השני זה כבר צדיק שאפשר לתת לו פדיונות היום. אם אתה זוכה לא להקפיד בלב, אז צריך לגלות, זה מהצדיקים הנסתרים היום. אם אתה לא מקפיד בלב, בלב על אף יהודי. באמת, בדורות שלנו, נכון, יש נסיונות עצומים בדבר הזה. אבל צריך לדעת, זה עדיין לא הגדר של ואהבת לרעך כמוך. בעומק הדבר, זה עדיין לא, לא הגדר. מה זה הגדר של ואהבת לרעך כמוך? שיהודי מוכן לקבל על עצמו וזה אנחנו אומרים בלי חלישות דעת אנחנו לא אוחזים שם אנחנו אומרים את המדרגה של צדיקים מאוד גדולים אנחנו נשתדל לקיים את זה בזה שלא נרביץ אחד לשני אבל לה, להבין מהי המדרגה של הצדיקים ואהבת להערכה כמוך זה שהצדיק מוכן לקבל על עצמו איסורים בשביל הזולת וזה כבר מקום אחר לגמרי שאדם מוכן לקבל על עצמו איסורים בשביל הזולת זה עניין אחר לגמרי הדבר הזה וזה הצדיקים במשך הדורות לכן אם אנחנו לא יודעים שבזכות, הם, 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 מרוב אהבת ישראל, מרוב מה שהם ראו, מה עובר עלינו, מה עובר על הנשמות שלנו ואיפה אנחנו נמצאים, הם קיבלו על עצמם כאלה איסורים, אם אנחנו לא יודעים להכיר טוב לצדיקים על, על הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, לא יצאתם מדרך חובה תפילה. אתם לא יכולים להתחבר איתי, אם אתם לא יודעים בכלל מי הביא אתכם, בזכות מה אתם עומדים היום ומתפללים. אז אתם לא מסוגלים לזה, אתם לא בבחינה הזאת, אבל תכירו, תכירו בדבר הזה, תדעו את הדבר הזה. זה לפני שנים, שמעתי עם מאחד הצדיקים, שאני מזכיר אותו הרבה פעמים, אדמו מפוריסוב, רב עקיבא, הוא סיפר לי פעם סיפור. יש צדיק, היה צדיק, הוא כבר נפטר, היה צדיק בירושלים, קראו לו רב אברום אהרונוביץ'. אחרי שהוא נפטר יצא ספר, ספר בקריכה ירוקה שנקרא אברהם עבד השם. היה אחד מהצדיקים הגדולים בירושלים והיה מאוד נסתר, מאוד ב, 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 עצנה לכת מאוד גדול. בימים, בשנים האחרונות אה, הכירו אותו וגם לא רבים הכירו אותו. הרב עקיבא סיפר לי שהוא היה מאוד מיודד עם רבב רום. הוא היה ידיד מאוד טוב של, של רבב רום. היום אחד הוא אמר לי, סיפר לי, אז די, הוא דיבר על הנקודה של ואהבת לרחק כמוך. אמר, אמר לי, אז הוא אמר לי אני רוצה לספר לך סיפור שאני ראיתי אצל רבב רום. רב אברום היה חולה, זה היה כמה שנים, שלוש ארבע שנים, אולי קצת יותר, לפני שהוא נפטר, היה חולה והשפיזו אותו בבית חולים. ליד, ליד רב אברום שכב במיטה בחור צעיר בן 28, שגילו לו ברגל נמק, והרופאים אמרו שאין ברירה, חייבים לקרות לו את הרגל, הרגל כדי לרפות אותו. כל זה כמובן איזה צער המשפחה והבחור צעיר, אבל פתאום ראו נס, הרגל של הבחור התרפא, אבל אחרי יומיים שלושה, פתאום גילו אצל רבברום נמק ברגל. זה היה וכרתו לו את הרגל. כמה שנים לפני פטירתו, כרתו לרב אברום את הרגל. הת, התלמידים שהיו איתו, עם רבברום, הבינו שזה לא זה. מה זה, נמק קופץ ממיטה למיטה? זה לא... זה, שאלו את רבברום, אמרו לו, רבברום, מה קרה? הרב, תספר לנו מה קרה פה. אמר להם, תראו, אני אגיד לכם, את האמת, אני ראיתי את הבחור, בחור צעיר, כל החיים לפניו. כן, וכל כך, איזה צער זה שצריכים לקרות לו את הרגל. אני כבר בן 75, כמה אני צריך עוד ללכת על הרגל? כמה שנים עוד יש לי? אמרתי לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? צריך להיות נמק, תעביר את זה אליי. הוא אומר, רצוני רב יעשה, באמת כך היה. הנמק עבר מזה, מה, מהבחור הצעיר אליו. אמר לי הרב עקיבא, אמר לי דבר נפלא. אז הוא אמר לי, זה נקרא אהבת ישראל אמיתית. ואהבת לרחק כמוך. זה נקרא שבה, שהצדיק מוכן שיכרתו לו את הרגל כדי שבחור צעיר יאכל זה, יאכל כל החיים לפניו. אנחנו במקרה הטוב היינו מוכנים להתפלל על הבחור. היינו אומרים, השם <עכשיו> תשלח לו רפואה שלווה. אם היינו צדיקים אולי ארבע חמש פעמים היינו מזכירים אותו. אז זה, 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 זה אהבת ישראל. אנחנו רואים את הדבר הזה, רואים, בדור התנאים, התנאים, הם היו רב עקיבא, רבי עקיבא, עשרת הרוגי מלכות, הם היו בדור של חורבן בית המקדש. רבי עקיבא בעצמו ראה את חורבן בית המקדש. רבי עקיבא היה בן שישים ושמונה כשנחרב בית המקדש. זאת אומרת, הוא חי עוד חמישים ושתיים שנה אחרי חורבן בית המקדש. התנאים ראו את החורבן. הם ידעו, הם ראו איזה גלות עם ישראל הולך לעבור. ידעו את זה. ראו את זה לכן אמרו יאיטי ולחמינא יראו כאלה ניסיונות כאלה קשיים הולך להיות בגלות הזאת הצדיקים התנאים ידעו את זה רואים אצל התנאים שהם קיבלו על עצמם במסירות נפש מאוד גדולה איסורים ולמה הם קיבלו על עצמם איסורים רבי עקיבא לעצמו לא צריך איסורים רבי יהודה הנשיא רבי שמעון בר יוחאי רבי אלעזר ברבי שמעון הם לא צריכים בשביל עצמם איסורים כתוב אומר רבנו הרי הקדוש כל זה הם קיבלו בשבילנו הם ראו, הם ידעו, הם היו מוכנים לעבור איסורים עצומים מאוד ובכוח האיסורים שלהם הקדוש ברוך הוא משנה את הטבע והוא גואל אותנו בזכות האיסורים שלהם. אומר רבנו אריה הקדוש שעשרת הרוגי המלכות קיבלו על עצמם את המיטה, מיטות משונות ונוראיות מאוד כמו שאנחנו יודעים, הם קיבלו על עצמם את המיטות האלה בשביל לעזור לכל הדורות, כל הדורות אז... כמו שהזכרנו פעם בסידורים הספרדים כתוב באל נקמות השם אל נקמות אופייה כתוב לכוון לעורר את זכות עשרת הרוגי מלכות מובא שמה. זה עוד פעם אחד מוזכר אבל זה לא כתוב בחלק מהסידורים כן חלק לא שאנחנו אומרים מיד אחרי זה השם מלך השם מלך השם ימלוך לעולם ועד יש סידורים שגם כתוב לעורר את זכות הרוגי מלכות אומר רבנו הרי הקדוש למה אנחנו מזכירים את זה שם הוא אומר ככה, הוא אומר ויש נשמות שאין להן שום תיקון בעולם הזה, לא היה, אי אפשר היה לתקן אותן, למעשה יש להן תיקון אבל נורא ואיום, אומר רבינו הרב הקדוש הוא אי אפשר לתקן אותן בדרך הרגילה, הוא אומר ובזכות עשרת הרגי מלכות הקדוש ברוך הוא מציל וגואל את הנשמות האלה כל יום ויום, כל יום ויום יש גאולה לנשמות האלה בזכות עשרת הרוגי מלכות, עד מתי? עד ביאת משיח צדקנו יש בזה סוד מאוד גדול, יש נשמות שאי אפשר היה לתקן אותן, לא יכלו לבוא לעולם הזה בדרך רגילה, היו צריכים לבוא בדרכים נוראיות מאוד, מסביר רבינו הרי הקדוש, ובזכות עשרת הרוגי מלכות הקדוש ברוך הוא גואל את הנשמות האלה. להבין את הנקודה הזאת שהצדיקים האמיתיים מסרו את הנפש עבורנו, זה כשאדם יודע את זה, זה תיקון מאוד מאוד גדול בדעת שלנו, זה היסוד בעצם של ההתקשרות עם הצדיקים. למה אנחנו מתקשרים את הצדיקים? כי יש לנו הכרת הטוב כלפיהם שהם היו מוכנים למסור את נפשם עבורנו שהיו מוכנים למסור את נפשם עבורנו כדי שאנחנו נוכל להגיע לתיקון שלנו. לכן היסוד של, המג... של הברכה הראשונה בתפילת שמונה עשרה אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב זה לזכור לעורר זכות אבות ולכוון בזה וכל הצדיקים שמסרו את הנפש עבורנו במשך כל הדורות ברגע שכיוונו את זה יצאנו ידי חובת תפילה זה עד כל כך גדול הדבר הזה יש לזה חשיבות כל כך גדולה שאפילו אם אחר כך כבר טיילנו בהודו בבנקים עשינו את כל החשבונות שבעולם כיוונת את זה כבר יצאת ידי חובת תפילה כמו, ש, כמו שזה מובא בהלכה הדבר הזה לאחר מכן כך כמו שאמרנו יש בכל ברכה וברכה לראות את הנקודה שלנו למשל שאנחנו אומרים אתה גיבור לעולם השם אז מה זה אתה גיבור לעולם השם? מה הכוונה? Uh, בעומק הדבר, כל הגבורות <laughs> נמצאים בידיך. אתה בעל הגבורות כולם. אם, ואז אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, אבל מה צריך לכבד בזה? כל אחד מאיתנו חסר לו גבורות. לכל אחד, כל אחד בבחינה שלו. בגבורות זה נקרא כוחות הנפש. לפעמים אנחנו רוצים לעשות כל מיני דברים. אדם רוצה ללכת, לקום מוקדם, דוגמה. רק דוגמה אחת, מיני, אין ספור דוגמאות. אדם רוצה לקום בבוקר לתפילה. בדרך כלל... הוא מכין את השעון לשש, שלוש שעונים, כי הוא יודע ששעון אחד לא יספיק, שש, שש וחמישה, שש ועשרה, הוא יש מניין בשש וחצי, אז הוא רוצה להספיק למניין. בדרך כלל כשאדם שומע את השעון של שש בבוקר, מה, מה פתאום הוא מקבל השגה חדשה? כי זה יום חדש, זה השגה חדשה. מה השגה חדשה? למה לא להתפלל בשבע וחצי? <laughs> ממש להזדרז. <laughs> <laughs> מה, אי אפשר לישון עד שבע ולהתפלל בשבע וחצי? אז מיד אומר... כנראה שאתמול עוד לא היה לי את ההשגות של היום, אז ביד הוא משנה את השונים לשבע. בשבע הוא נזכר שבעצם יש מניין של חב"ד בשמונה וחצי. מה, הבא? למה לדחוק את השער? זה לא, אולי זה דחיקת השעה שעד יעקוב אוגדב. בעצם, אמרנו את זה בבדיחות, אבל מה באמת אומר הדבר? חולשה. אדם רוצה את העולם הזה, רוצה את ה... רוצה עוד קצת לישון, רוצה לאכול. כמה, כמה אני יכול למסור את הנפש לשמור את העיניים ברחוב? כל זה זה כוחות בנפש, צריך כוחות בנפש. כשאנחנו אומרים אתה גיבור לעולם השם, לכוון שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את כל הכוחות האלה. הוא בא לגבורות, זה לא רק שאנחנו משבחים אותו, אלא לכוון להמשיך מהגבורות שלו אלינו, להמשיך את הגבורות אלינו. אבל בסוף התפילה, בסוף התאמרה אנחנו אומרים, שים שלום טובה וברכה, חן כן, וחסד ורחמים עלינו והכל יסלמך, וברכנו באור פניך. כי באור פניך עטת לנו וכולי, ברוב עוז ושלום. לפני שאנחנו אומרים את הברכה האחרונה שהיא החתימה, באמת כל פעולת התפילה על פי הסוד נעשית בה, ברוך אתה ה' מברכת עמו ישראל בשלום, לפני זה אנחנו אומרים, ותברכנו ברוב עוז ושלום. מה זה לברך, מה הכוונה לברך לברכנו ברוב עוז ושלום? צריך להתבונן, עוז זה גבורות. תברכנו ברוב עוז, תן לנו גבורות. גבורות, תן לנו גבורות, שיהיה לנו כוחות נפש לעסוק בעבודה בעבודה שאנחנו צריכים בעולם הזה, אנחנו צריכים כוחות נפש, אנחנו צריכים גבורות, תברך אותנו בזה, תברך אותנו בזה, הכוונה תמשיך עלינו את הדבר הזה. אבל כשאדם יקבל גבורות, מה יכול להיות מהגבורות האלה? מיד, כשמתעוררים גבורות באדם, מה זה יכול להוביל? מיד הקפדה. ברגע שאדם ברק מקבל גבורות, הוא שומר את העיניים ולא כועס, יומיים, הוא קיבל יומיים גבורות, הוא, לא, הוא שומר את העיניים והוא לא כועס, מה ביום השלישי יקרה? כל ההקפדות שבעולם על זה שכועס ולא שומר את העיניים, הוא מקפיד עליו. הוא אומר, אתה השתגעת? מה זה, יהודי לא שומר את העיניים? יהודי כועס? מיד הוא כועס עליו. אז הגבורות, התעוררות הגבורות יכולות בעצם להביא למלחמות. עכשיו התעוררות הגבורות באדם זה מיד יכול להביא לגרום למלחמות. בדרך כלל זה, זה, זה כמעט חוק קבוע. כמו אחד ועוד אחד שניים מתעוררים גבורות באדם ישר הוא כבר מתחיל לחלוק על אנשים הוא רב עם החברים שלו הוא רואה מישהו ב... הוא קיבל על עצמו ויש לו כוחות בנפש לא לדבר בבית כנסת כבר שלושה ימים הוא לא מדבר בבית כנסת שלושה ימים זה הרבה זה חזקה שכבר לדורי דורות הוא לא, לא ידבר בבית כנסת כי זה כתוב בגמרא שלושה ימים זה חזקה שלוש פעמים זה חזקה אומר שלושה ימים זה שלוש תפילות זה תשע תפילות אני כבר לא מדבר הוא רואה מישהו מדבר הוא יכול לדון אותו למיתה מרוב ההקפדה שיש לו עליו אתה באיזה? כשבאת הגבורות, איך אתה מדבר באזה? כשאיבדת גבורות, איך אתה מדבר בבית כנסת? לדבר בבית כנסת? זה... פעם רב עקיבא אמר שיש אנשים שדנים למיתה מי שמדבר בבית כנסת. הוא אמר אבל באמת לחפש את זה בהלכה. אין שום בית דין ולא היה מעולם שום בית דין שדן ואדם שמדבר בבית כנסת למיתה, זה לא בסדר אבל אף אחד לא דנו מעולם למיתה ואדם שמדבר בבית כנסת, אנחנו בלב כן יכולים לדון אותו למיטה. זה את הבן אדם, אז זה מה, זה מה שאנחנו מבקשים ברוב, בסוף התפילה, תברכנו ברוב עוז ושלום שכל הגבורות יהיו איזה גבורות מחוברות עם השלום, שלא נבוא למלחמות, שיתעוררו בתוכנו כוחות הנפש שלא יביאו אותנו למלחמות אלא למה הם יביאו אותנו? לשלום, לכן מסמיכים ברוב עוז ושלום שיתעוררו בתוכנו גבוהות, שניקח אותם למקום הטוב, לעב, לעבודה רוחנית, לעבודת השם, אבל לא, לא למלחמות ולהקפדות על האחרים. אז ככה זה כל, כל, תמיד זה להסתכל בתפילה ולחפש איך בתפילה אנחנו יכולים לכוון על המציאות שלנו, על, ה, על הדברים שאנחנו, שאנחנו צריכים. זה, דוגמה, זה מישהו אמר לי לפני כמה שבועות, זה דבר מאוד יפה, אנחנו אומרים עכשיו ברכה, ותן ברכה על פני האדמה. אז מה זה ותן ברכה על פני האדמה? תה פשט, זה שהאדמה תבורך. ואם זה בתבואה וכן הלאה, בצומח, זה ודאי, זה נכון. אבל ברכה, ברכה זה גימטריה, הגימטריה של המילה ברכה זה זכר. וכתוב, רבינו נוער הקדוש מסביר שברכה, למה זה גימטריה זכר? כי זה בחינת המוחין. המוחין, הזכר, האיש, הוא מחובר עם התורה. אז המוח של התורה, המוחין של התורה, זה נקרא ברכה וזכר. מה אנחנו מבקשים בזה? ותן ברכה על פני האדמה, מה זה האדמה? האדמה זה המדמה, זה כל הדמיונות של העולם הזה. אנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו שכל בכל הדמיונות. ואז הוא אמר לי שבכל תפילת שמונה עשרה הוא מכוון את הדבר הזה, הוא רואה, תמיד מחכה לקיץ ותן ברכה על פני האדמה, הוא אומר עכשיו כל, כל, כל הקיץ אני מכוון שיהיה לי שכל לברר את כל הדמיונות של העולם הזה. אז זה, זה העבודה שלנו, זה לחפש כוונות. מכבס כוונות ששייך אלינו שאדם יכול להתחבר במציאות שלו בעבודה שלו עם זה ו ולכוון בתפילות שאנחנו, שאנחנו מתפללים וצריך לדעת שזה דבר גדול מאוד לעשות את הדבר הזה אומר הבני שכר אחד המפתחות הגדולים ביותר לקבלת התפילה שאדם עושה את העבודה הזאת מחבר את עצמו בכוונות שלו עם, עם התפילה זה סגולה לקבלות התפילות. הרבה פעמים אנחנו צריכים עצה טובה. הרבה אדם הולך להתייעץ ודיבר עם חברים, הולך לשאול רבנים, מה אני צריך לעשות בזה? דבר טוב, טוב לעשות את זה. אבל לפני זה, כל יום בערבית אנחנו אומרים, ותקננו בעצה טובה מלפניך. כל יום צריך לבקש. מה שאנחנו אומרים, ותקננו בעצה, השם תיתן לנו עצה טובה להבין איך אנחנו צריכים להתנהג, מה אנחנו צריכים לעשות. אז הכוונות שאנחנו מכניסים את עצמנו בכוונות של התפילה זה לדעת זה עיקר וזה יסוד מאוד גדול בכל החידוש וכל הדרך של התפילה. אני רוצה שנזכר לזה?